Does anyone need the translation to English here? Does anyone need a translator to English? Anyone? כולם שקט, אנחנו רוצים להתחיל? הגענו? שלום כולם, אני אשר שכטר, אני עיתונאי בעיתון דה מרקר, מחבר הספר רוטשילד כרוניקה של מחאה. אני אשמש כמנחה הפאנל הנוכחי, והנושא שלנו הוא הון שלטון עיתון. העובדה שאנחנו עושים את זה דווקא בבניין אריסון במרכז הבינתחומי, כמובן אירוניה שכולנו נצטרך להתגבר עליה. לפני שנציג את הדוברים שלנו בפאנל, אני רוצה להקדיש 2 דקות להזכיר לנו באיזה שבוע מונומנטלי אנחנו נמצאים, גם עם ההחלטה של השופט איתן אורנשטיין בנוגע ל-IDB וגם עם גזר הדין של דני דנקנר שיהיה בקרוב מאוד, ואיפה היינו רק לפני 7 שנים. ואני רוצה לעשות את זה דווקא באמצעות קריאת כמה קטעים מטור שכתב עיתונאי שדווקא לא נמצא פה היום, ספר פלוצקר, אולי נצליח לגרום לו לבוא, על הבן יפה התואר למשפחת דנקנר העשירה והמסוכסכת, הלא נוחי דנקנר. שימו לב להיסטוריה שצוחקת לכולנו וגם קצת לנוחי דנקנר בפנים. בשיא המיתון של האינתיפאדה השנייה, הוא קפץ, אני מצטט, הוא קפץ קפיצת ראש לתוך מימיה הצוננים של קהיליית העסקים הישראלית וגילה לתדהמתו שיש לו חושים עסקיים מפותחים. תחילה הכניס סדר בחברות ההחזקה שמשפחתו הענפה הייתה מושקעת בהם וכינס אותם תחת גג אחד, קונצרט IDB. אחר כך ניסה לשיעורי הריבית המאוד נמוכים ששררו בישראל והצטייד בחבורת מזומנים שמנה, ורק אז החל לשלוף. בזה אחר זה רכש או העניק את השליטה בענפי משק שונים, מביטוח ועד אינטרנט, מסופרמרקטים ועד כימיה. במסע הצייד הזה התגלה נוחי דנקנר כשולף המהיר במזרח. לפני שהרגולטורים הושיטו ידיהם לכיוון האקדחים, הוא כבר סיכל את כוונותיהם. כך הפך מנער חול עיניים לגבר עסקים קשוח. בעבר, שנראה כיום רחוק כל כך, קבל באוזניי על הפקידים והממונים, המונעים ממנו לקנות את בזק. הוא חש פגוע, חסום בתישו, חשוף לרוח רעה הנושבת מדעת הקהל לכיוון אנשי העסקים כמותו. לא מעט ממהלכיו לאחר מכן מוסברים על ידי הרצון העז להוכיח שהוא יכול לגבור על פקידות המנסה לכפות את רגליו ועל רקע שנאת התקשורת לעשירי ישראל. פה נפסיק. אני אעשה ספוילר ואני אומר לכם שהטור מסתיים בכך שסבו מוכיח שהוא לא שונא את עשירי ישראל והוא חותם במילים, הלוואי עלינו עוד 100 נוחי דנקנרים, שרק ירבו. עכשיו, הסיבה שבחרתי לפתוח דווקא בטור הזה, חוץ מזה שבעיניי מדובר בפיסת סאטירה ראשונה במעלה, היא משום שב-2006 עוד היה אפשר לכתוב כאלה דברים. אז לא רק שלהתנגד להון שלטון היה משונה, אלא שהקשר בין הון ושלטון היה נחשב לדבר חיובי ורצוי, לפחות בקרב עיתונאים רבים, כל אחד מסיבותיו שלו. לא מדובר בסך הכל בהרבה זמן, 7 שנים. האם השחיתות המבנית בישראל הייתה אז מצומצמת בהרבה? האם הקשרים בין הון ושלטון היו פחות עמוקים? כמובן שלא. אז מה השתנה? זאת אחת מהשאלות שאני רוצה שנדבר עליהן. אבל לפני זה, גם חשוב לי לומר, ההגדרה האקדמית של הון שלטון, או crony capitalism, קפיטליזם במקורבים, והשאלה אם הוא קיים או לא קיים בישראל, היא כבר מזמן לא אישיו. השאלה הזאת הרי כבר נהנתה מזמן. אם אנחנו מגדירים הון שלטון כשיטה שבה אליטה של אנשי עסקים מחדירה את אנשי שלומה לכל מערכת אפשרית, מעסקים ועד פוליטיקה, מהתקשורת ועד הבנקים, זה חד משמעית המצב בישראל, והמעללים של נוחי ושל דני ושל שאר חברינו מספקים לנו די ויותר הוכחות. לפני שנתחיל בפאנל, אני רוצה להציג את הדוברים שלנו להיום. נעשה את זה בסדר של שמאל לימין, אני מניח שזה מימין ושמאל עבורכם. קודם כל, אורלי בר-לב, נציגת המחאה, הציבור, העם, מה שתרצו בפאנל הזה, ממובילות מחאת הגז ומחאה חברתית, היא נשמתה צרורה בצרור החיים וכו', מקימות חדר המצב, כלי התקשורת של המחאה החברתית. אלדד יניב, העורך דין, אקטיביסט, מייסד מפלגת ארץ חדשה, אם אתם זוכרים אותה בבחירות האחרונות, לשעבר המקף האולטימטיבי
בין הון ושלטון, והאיש היחיד לדעתי שהפליל את עצמו מעל דפי עיתון הארץ. כמובן גם דוקטור רונן הופמן, נציג הכנסת, חבר הכנסת יש עתיד, הוא מומחה לממשל. דוקטור יריב בן אליעזר, שאותו אני מניח שרובכם לפחות מכירים, חוקר תקשורת, ראש ההתמחות בתקשורת שכנועית, בית הספר לאודר לממשל במרכז הבינתחומי, ויהודה שרוני, הפרשן הכלכלי הבכיר של העיתון סוף השבוע, לשעבר הפרשן הכלכלי של מעריב, כותב יותר מ-20 שנה על עסקים ועל כלכלה. בואו נתחיל. בואו נעשה את זה קצת יותר מעניין, אני חושב, בדרך כלל בדברים האלה. אני רוצה שכל אחד מכם בתורו, בואו נתחיל את זה, אני חושב, מאורלי. יגיד איפה בחייו האישיים, בעבודתו, במערכות יחסיו הרומנטיות, הוא נתקל בהון שלטון. יש? שלום. א', אני רוצה לומר שאני שמחה מאוד לראות שיש כאן הרבה סטודנטיות, בפרט שאני האישה היחידה כאן על הבמה הזאת, זה נעים. אני אגיד את זה ככה, כפעילה מרכזית במחאה החברתית בשנתיים האחרונות, ההון שלטון עיתון היה נוכח מאוד בחיים שלנו. אם זה למשל בסוף קיץ 2011, אחרי מחאת האוהלים, כאשר התקשורת קיבלה הוראות, התקשורת העיתונאים והעורכים קיבלו הוראות מלמעלה ברורות להפסיק לסקר את המחאה. כאשר אני פניתי לתקשורת עם כל מיני אייטמים שרצינו להכניס לגבי מאבקים חברתיים, לגבי מצב של משפחות מפונות מדיור ציבורי, כל מיני דברים שהיה צריך לקדם את זה בתקשורת, אנחנו קיבלנו לא, ואנחנו קיבלנו הבהרה ברורה שלא ניתן. הלחצים האלה, הם לא הגיעו, התירוץ הרשמי היה, יש בעיות של פרסום, המפרסמים כבר לא רוצים לפרסם בגלל המחאה, אלא הם היו לחצים של בעלי ההון, להפסיק להתעסק במה שמערער על הסדר הקיים. אנחנו פה, יש כאן שיטה, צריך לשמר אותה, העשירים חייבים להמשיך להתקשר, העניים חייבים להמשיך להידרדר לעוני, ואף אחד כאן לא יטלטל את הספינה הזו. זה דוגמה אחת. במאבק הגז שהייתי ממוביליו, אתם מכירים את מאבק הגז? שמעתם שהצלחנו להציל 100 מיליארד שקל עבור אזרחי מדינת ישראל, עבורכם? אז במאבק הזה גם כן, הנושא של ההון שלטון היה מאוד מאוד ברור, הלחצים שהופעלו על השרים, שר האנרגיה, שר האוצר, ראש הממשלה, נגד בנק ישראל, אולי אחר כך אני טיפה ארחיב כדי לתת עכשיו עוד, לתת לאנשים, אבל זה, איך אמרת אשר? זה בכלל לא שאלה אם יש הון שלטון, השאלה היא רק איפה, לאן מסתכלים. והשאלה היא גם כמה גדולה הזכוכית המגדלת שלנו. המשימה שלנו היום כאזרחים היא להרים את המסכים ולדאוג שתהיה מקסימום שקיפות שלטונית, שנוכל להתחיל לראות מה קורה כאן. אנחנו נמצאים כאן היום בכנס שנקרא בוחרים דמוקרטיה, והאמת היא שאין כל כך דמוקרטיה בישראל, יש רסיסים של דמוקרטיה, יש התייפייפות שאנחנו רוצים אולי להיות דמוקרטיה, אבל יש כאן את שלטון הכסף, וזה מה שקובע. אז על זה נראה לי אנחנו צריכים לדבר, ויותר מאוחר נעמיק. אהלן, בוקר טוב. הזכרת קודם את המקבילה באנגלית להון שלטון. אין מקבילה באנגלית להון שלטון. יש קפיטליזם של מקורבים, זה לא הון שלטון. הון שלטון יש רק בעברית, מסיבה פשוטה שאין עוד מדינה מערבית שיש בה כל כך מעט אנשים ששולטים גם בהון, גם בשלטון וגם בעיתון. נניח בארצות הברית, שמשם שאובה המילה קפיטליזם של מקורבים, יש תקשורת ועיתונות גם בצד הזה וגם בצד הזה, גם ברפובליקנים וגם בדמוקרטים. יש מקורבי הון שלטון, גם רפובליקנים וגם דמוקרטים. אז זה נכון שכשהרפובליקנים עולים לשלטון, אז מייקל מור יכול לעשות סרט ולהראות איך כל המקורבים של בוש עושים עסקים כתוצאה מהמלחמה, אבל אחר כך בוש נופל ועולים אנשים אחרים. אין קבוצה אחת
ששולטת כל כך הרבה שנים במה שקורה פה. כשאורלי אומרת אין דמוקרטיה, היא לא מתכוונת לזה שאין חופש ביטוי. יש חופש ביטוי, אפשר להגיד פה מה שרוצים. יש גם חופש תנועה, יש גם חופש התאגדות, יש גם יכולת להגיע לכנסת. יושב פה רונן הופמן, הוא לימד פה במכללה, היום הוא חבר כנסת צעיר ומבטיח, אני מכיר אותו הרבה שנים. כשאורלי אומרת אין פה דמוקרטיה, היא מתכוונת, לדעתי, שאין פה הזדמנות שווה לכולם. יש פה אוליגרכיה שלטת, שהיא מחוברת להון שלטון עיתון. נוחי דנקנר הצליח להיות נוחי דנקנר, אדם שמשתלט על עסק ששווה כל כך הרבה כסף, למרות שאין לו את הכסף לקנות את זה, רק בזכות הקשר של ההון שלטון, רק בזכות העובדה שהרואת חשבון שלו נהפכה לבחירה בבנק לאומי, אחר כך נהייתה מנכ"לית. הקרוב משפחה שלו, דני דנקנר, נהיה מנהל של הבנק השני. את כל הפרסום של החברות שעליהם הוא השתלט, הוא העביר רק למול היחיד שהיה אז בישראל. כל השאר היו מתחרים קטנים. המול היחיד הזה היה הבעלים של ידיעות אחרונות, היה הבעלים של ynet, היו לו החזקות בערוץ השני, היו לו החזקות באות, היו כל מיני מתחרים קטנים, עוד לא היה ישראל היום. באמצעות התקשורת שנוחי דנקנר השתלט עליה, כתוצאה מהשותפות שלו עם נוני מוזס, אפשר היה לכתוב על הבנקים, אפשר היה לדאוג לאינטרסים של הבנקים, ואז בחזרה הבנקים נתנו הלוואות, למרות שלא היו ביטחונות, נתנו הלוואות באוויר, נתנו הלוואות בלי... אתם יודעים, אתם הולכים היום לקחת הלוואה מהבנק, אתם צריכים להביא בטוחה, אתם צריכים להביא ערבים, אתם צריכים להביא משהו. התוצאה ברגע הזה שהיא עובדה לא שנויה במחלוקת, נוחי דנקנר יש לו ערבויות לבנקים ב-900 מיליון שקל, יש לו נכסים בערך ב-100 מיליון שקל. אין אזרח אחד במדינה שיכול לקבל מבנק באופן אישי הלוואות בערבויות אישיות של 900 מיליון שקל, כשהבטוחות שהוא יכול לתת זה 100 מיליון שקל. אני הייתי עורך דין צעיר, ממש צעיר, בקושי אולי שנה וחצי. הכרתי את אהוד ברק במשרד עורכי הדין שבו התמחיתי, במשרד של דובי וייסגלס. הוא לקח אותי לעבוד איתו במשרד ראש הממשלה. הוא נפל במהירות הבזק, הוא כמעט בקושי הספיק להיות ראש ממשלה. אני מצאתי את עצמי בן אדם צעיר, לא יודע לאן אני הולך, בלי עבודה. ואז חשבתי לעצמי, אמרתי שאני יכול לעשות בדיוק את מה שלמדתי אצל דובי וייסגלס. לחבר בין הפוליטיקאים, לבין העסקים, לבין העיתונאים, ולעשות מזה כסף. ואז זה היה מאוד פופולרי. בתקופה ההיא להיות רני רהב, זה היה להיות הבן אדם הכי חשוב במדינה. כשהייתם פותחים עיתונים כלכליים, אני לא בטוח שזה מה שהציבור חושב. כשהייתם פותחים עיתונים כלכליים, אז הייתם רואים את רשימת העשירים במדינה. כל אחד רצה להיות ברשימת העשירים במדינה. לא כל אחד רצה להיות דוב לאוטמן, ולא כל אחד רצה להיות סטב ורטהיימר. את זה אנשים לא רצו, כי כדי להיות עשירים כמו דוב לאוטמן וסטב ורטהיימר צריך לעבוד, צריך לייצר, צריך לעשות את זה בהרבה מאוד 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 שנים, עד שמגיעים למקום הזה, להיות דוב לאוטמן או להיות סטב ורטהיימר. פתאום נהייתה שכבה שהתחילה להיות שכבה אהבה של הרבה אנשים שעשו כסף ב5 שנים.
שנהיו פתאום ברשימה של 500 העשירים הכי גדולים במדינת ישראל. ואני אמרתי, בוא'נה, אפשר לעשות מזה כסף. אני עורך דין צעיר, אין לי ניסיון גדול כעורך דין, אבל לא צריך ניסיון כעורך דין. אני מכיר פוליטיקאים, אני אחבר אנשים שרוצים להיות עשירים לפוליטיקאים. הפוליטיקאים האלה יהפכו אותם לאנשים עשירים. בדרך אני אחבר אותם גם לתקשורת. ובמשך 10 שנים, בלי שבכלל חשבתי שזה מה שיקרה, הייתי במקצוע הזה שדמיינתי שאני אהיה כמו רני רהב, הפכתי לאחד הכי מוצלחים במקצוע הזה, שלקחת הון, לחבר אותו לשלטון, לחבר אותו לעיתון, ולעשות מזה כסף. אנשים יכולים לעשות כסף תוך שנה, 2, 3 במדינת ישראל, בגלל שקשורים לפוליטיקאים. לא צריך ללכת לייצר תחתונים כמו דוב לאוטמן, 10 שנים, מפעלים, בלגן, פיטורים, צריך להעביר מפעלים מהגליל לירדן, מהירדן למצרים, ממצרים להודו, או כמו סטייב ורטהיימר, לעבוד קשה, להיות פועל ייצור כמו שהוא קורא לעצמו. תוך 1.5 שנייה עושים כסף. כי מה פוליטיקאים צריכים? פוליטיקאים צריכים כסף, צריכים להיבחר. יש פריימריז, דמוקרטיה, צריך הרבה כסף, הרבה תרומות. מי יכול לתרום? אנשים שיש להם כסף. מה האנשים שיש להם כסף מקבלים בתמורה? מקבלים בתמורה נגישות לפוליטיקה שמנהלת את הבנקים ומנהלת את התקשורת. בתוך זמן קצר נהייתה פה שכבה. גיא רולניק קורא לזה בדה-מרקר, איפה שאשר עובד, מועדון. אני קראתי לזה כנופיה, כל אחד שיקרא לזה בדרך שבה הוא רוצה. יש פה מועדון של אנשים שיכולים... גם אנשים שיקראו לזה, שמעתי כבר מאפיה. כן, כבר אומרים מאפיה. רק האנשים האלה יכולים להתקדם, ובמובן הזה אין דמוקרטיה. כי מה זו דמוקרטיה? חוץ מחופש ביטוי והזכות להתאגד והזכות להיות מבוטא פוליטי והזכות לחופש תנועה. דמוקרטיה זה הזכות של בן אדם להתקדם בזכות הכישורים שלו, בזכות היכולות שלו, בזכות מה שהוא למד בחיים, בזכות מה שהוא רכש בחיים. לא בגלל שהוא נולד לאבא הלא נכון, במרכאות כפולות ומכופלות. וזה מה שעשיתי 10 שנים. זה מה שעשיתי 10 שנים. אשר אמר, הבן אדם היחיד שהפליל את עצמו בעיתון הארץ, אני לא מרגיש שאני הפללתי את עצמי, אני מרגיש שאני יצאתי לחופשי. אני מרגיש שסיפרתי את הסיפור שלי, כואב וקשה ככל שהוא כואב וקשה, ואני פועל תודה. אני מאוד מאוד מקווה שאנשים אחרים יקבלו השראה מהסיפור הזה, ויעשו את אותו דבר בחיים שלהם, כי אני לא הייתי הבן אדם היחיד שעשה את זה. ושהדבר הזה יהפך לתופעה שמסכנת את הדמוקרטיה הישראלית. הרבה אנשים נתנו בזה חלק. אז אם יש... דד, אני אגיד לך שאתה מסכן את הדמוקרטיה של הפאנל הזה. אתם מאוד ריכוזים במיקרופון. סליחה. יש עוד מיקרופון. לא רוצה להשתלט על המיקרופון שלי. טוב, אני ממשיך. בוקר טוב, כיף לחזור הביתה קודם כל. זה הבית. והמשכן הוא שם, זה הבית. אני ממשיך את הקו של אורלי ושל אלדד, קצת מזווית אחרת. תראו, אני זה שכל בוקר כשמגיע לירושלים, נכנס בשערי הכנסת, ההון שלטון תוקף אותי בכניסה, תוצץ לי בפנים. זאת אומרת, אני בא, ואם אני ממשיך את הקו הזה, זה אומר לכם שההון שלטון נמצא בכל מקום, בכל ועדה כמעט בכל ועדה שאני, דיון של ועדת כלכלה, בכל מילימטר רבוע במזנון הכנסת, בכל מילימטר רבוע במסדרונות הכנסת, וזה שם. זה שם כל הזמן. כל הזמן. אלא מאי? זה במידה רבה, וכאן אני קצת לוקח זווית אחרת, במידה רבה התיאור שאני מאוד מתחבר אליו, וגם הנימוקים הערכיים שאני מאוד מתחבר אליהם, הם
נימוקים ותיאור שהלוואי והיינו יכולים ליצור מצב כזה שהוא סטרילי באופן, או שיש מסך ברזל בין הון ושלטון. זה לא המצב. זה בלתי נמנע הקשר הזה בזוויות מסוימות שבו, ובחיים, במרקם חיים מסוים, ולכן התפקיד שלנו בעיניי הוא לא להוריד מסך ברזל בין הון ושלטון, כי אי אפשר. אלא התפקיד שלנו הוא ליצור מערכת שיש בה את הבקרה או את הפיקוח האפקטיבי ביותר ואת השקיפות הגדולה ביותר, כדי שהחיבור הזה והסכנות שבו יהיו לנו מול העיניים כל הזמן. ואני אומר לכם, יש איזה עליהום, כבר כמה שנים שיש עליהום על הלוביסטים, שהם בעצם מייצגים את בעלי ההון בכנסת, ואני אומר לכם, העליהום הזה הוא בעיניי לא נכון, הוא בעיניי לא צודק. האחריות הכבדה... אבל שאתה חתום על חוק הלוביסטים. כן, אני חתום על חוק הלוביסטים, אבל אני לא חושב שהעליהום המתלהם נגד הלוביסטים, הוא בבסיס שלו, הוא צודק. אני חושב שהאחריות הכבדה ביותר שמוטלת, או על הגורם שעליו צריך להטיל את האחריות הכבדה ביותר בעניין של לנסות ולראות או לנסות ולהפעיל שיקול דעת בקשר של איך אתה מתמודד עם הסכנה של הדבר הזה, של החיבור בין הון ושלטון, הוא עלינו, על חברי הכנסת. עלינו לחוקק את חוק הלוביסטים, עלינו להבין מי יושב בדיון, כשבעצם קל נורא להיות במצב שאתה לא יודע מה קורה. אני רק אתאר לכם בכמה מילים מה קורה בוועדה. אתה נכנס לוועדה, יש שולחן עגול גדול כזה בחדר, אתה יושב, בצד אחד של השולחן יושבים הרגולטורים, כן, נציגי הממשלה, בצד אחד חברי הכנסת, ובצד השני של השולחן כל השאר. אתה נכנס לוועדה, אתה לא יודע מי זה כל השאר. אתה לא באמת יודע. כל הזמן משתנים אנשים, כל דיון נכנסים אנשים אחרים, ואתה לא יודע מי מייצג את מי קשור למי, ואין איזה, זאת אומרת, זה חוק הלוביסטים ישנה, אבל נכון להיום אין מצב שבו אתה יכול כחבר כנסת שרוצה להפעיל שיקול דעת ולעמוד מול הסכנות האלו, להבין מי נמצא איתך בחדר. הדיון גם משודר, אז ליושב ראש הוועדה, כמעט באופן אינרנטי, יש איזה אינסנטיב לבוא ולדבר יותר מאשר אחרים. ואחר כך חברי הכנסת רוצים לייצג כותרות. אז אתה בכלל לא שומע כמעט את בעלי המקצוע, או את האנשים שבאים כדי לייצג את הפן המקצועי בדיון המסוים הזה. ואתה נמצא במצב שרגע לפני הדיון הזה, לפני שאתה נכנס לחדר, מישהו תופס אותך ואתה לא בדיוק יודע מי הוא. בתוך הדיון אתה לא יודע בדיוק מי נמצא מולך, וכשאתה יוצא מהדיון תופסים אותך, עוד רוצים אחריך עוד שנייה אחת. מה הם אומרים אבל כתופסים? זהו. שהאחריות להבין או לדרוש מהם לומר את הדברים שיתנו לי את הכלי לדעת במי מדובר ומה הם מייצגים, היא עליי. קודם כל היא עליי. ועל כל אחד מ-119 החברים האחרים במשכן הזה. זאת אחריות כבדה. אבל הם באים אליך ואומרים לך משהו, נכון? מה הם אומרים? אני יכול לתת לך מיליון דוגמאות מה הם אומרים, אבל אני אגיד לך מה הם לא אומרים. הם לא, ואני אומר עוד פעם, אני לא יכול להכליל. ושוב, אני לא רוצה למקד גם את הדיון בלוביסטים, אני רוצה להשאיר את הדיון בעניין של אני אומר לך בעברית להם כותרת, הם רוצים להוציא את זה החוצה, אז תן לסיפור. ניגש אליך הלוביסט של חברת הטבק עכשיו, עכשיו יש את הסיפור סליחה, ניגש אליך עכשיו יש את הסיפור עם חברות הטבק, עם הנושא שרוצים להוריד את הפרסום בעיתונות המודפסת. ויש עכשיו, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אז הלוביסטים בשילוב ידיים יחד עם העיתונות, אולי דוקטור יריב בן אליעזר יוכל גם לספר על זה, איך הלוביסטים והעיתונות צועדים יחד, הם ביחד מנסים לעצור את החוק הזה שמנסה לקדם חברתך, יש עתיד שרת הבריאות יעל גרמן. אז ניגש אליך הלוביסט מחברת הטבק ולוחץ עליך ואומר לך שמה? לא, שנייה אחת. ניגש אליי הנציג של חברת הטבק זה דבר אחד, לוחץ עליי זה כבר סיפור אחר. הוא לא לוחץ עליי. הוא לא יכול ללחוץ עליי גם אם הוא נורא רוצה ללחוץ עליי. הוא לא לוחץ עליי כי זה אני, וכי זאת האחריות שלי לא לאפשר לאחד כזה ללחוץ עליי. עכשיו, תפקידו זה לייצג את ה... אתה בטוח שלא לוחץ? מה? אתה בטוח שלא לוחץ? לא, כי לפעמים זה יכול להטות, אתה יודע, זה... אני רוצה להזכיר לך... ג'ק אברמוב בארצות הברית אמר, הוא לא היה לוחץ על חברי קונגרס, הוא היה בא אליהם ואומר להם, אתם יודעים, כשתפרסמו אותם בקונגרס, תוכלו לבוא לעבוד אצלי. חוק הלוביסטים הזה, רק אני אענה, אבל חוק הלוביסטים שאני חתום עליו, אמור לייצר מצב שבו אני אדע לא רק מי אותו נציג, לא רק את מי הוא מייצג, אלא גם מה האינטרס הספציפי שבגינו הוא מגיע כדי לדבר איתי. ברגע שיש לי את השקיפות הזאת מול העיניים, אני לא יכול להיות, אני מדבר בשם עצמי, אני לא אמור ולא אהיה נתון ללחצים האלו.
אין לי שום עניין להיות אחר כך, להשתלב אחר כך באיזה חברת טבק, אין לי שום עניין לרצות גורם כזה או אחר. יש לי עניין כחבר כנסת לייצג את הציבור שבחר אותי ולהפעיל שיקול דעת ולהסתכל האם זה לגיטימי שנציג של חברת הטבק יהיה בכנסת? לגיטימי בהחלט. האם זה לגיטימי שנציג של ארגון אחר יהיה בכנסת? לגיטימי בהחלט. האם זה יותר לגיטימי שנציג זכויות האזרח לנושא כזה או אחר יהיה בכנסת ולא נציג הטבק? לא, שניהם לגיטימיים באותה מידה, גם זה לוביסט וגם זה לוביסט. זה מקדם אינטרסים שמוגדרים חברתיים וזה מקדם אינטרסים שמוגדרים כלכליים. אני כחבר כנסת, לגיטימי בעיניי שכל גורם חברתי וכלכלי מציג בפניי את העניין שלו ואת האינטרסים שלו. זה עליי להפעיל שיקול דעת ולדעת איך לעמוד או איך לא לתת, לא לאלו ולא לאלו להפעיל עליי לחצים. רגע, נגיע לנקודה הזאת יותר מאוחר, ובואו רק נתקדם יש לנו עוד שני דוברים פה הרי. התחלתי להרגיש כמו עציץ. הייתה שאלה, חוויה קטנה, כל אחד נותן פה ספיץ'. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני רואה את תפקידי כמורה בבינתחומי, לא רק להעביר ידע, גם באיזשהו מקום להעביר ערכים. אחד הדברים שאנחנו מנסים לחנך את תלמידינו, אולי לא תמיד בהצלחה, זה קצת ענווה. עכשיו, באיזשהו מקום לפתח קודים אתיים ומוסריים. עכשיו, אני יושב ואני שומע פה את האנשים שמדברים, ואני באיזשהו מקום מדמיין לי את הרב מוטי אילון, יחד עם דני ביטון, מטפלים בנערות בסיכון. אני מצטער, יושב פה אלדד יניב, ידידי לשעבר, בטח יהיה אחרי הדיון הזה. אני אהיה ידידך לשעבר, לא משנה מה תגיד, אני מכיל אותך ואוהב אותך, ובסוף אתה לא יכול להגיד עליי דברים יותר חמורים ממה שאמרתי על עצמי. לא, חכה, תופתע. יושב הבחור, שומן החזיר עוד נוזל לו מהשפתיים, והוא, אחרי שהוא במשך שנים ניצל בצורה הכי מכוערת ומתועבת את הקשרים הון ושלטון, בא ומטיף לנו פה ולתלמידי ממשל איך להיות בסדר. כשהתזה שלו היא, חבר'ה, כל אחד יכול לעשות את זה. תחברו רק הון שלטון והכל מסתדר. ואז מה קורה, חבר'ה? מדינת ישראל, בגלל האלדד יניבים, נראית כמו טקס ברית מילה. מה זה טקס ברית מילה? הגדולים זוללים מוגות ולקטנים חותכים את ה... עכשיו, זה לא... אני לא רוצה להיות פופוליסט. מה שאני אומר... חבר'ה, תיזהרו ממני. עד עכשיו אני מסכים לכל מילה, לא יכולתי להגדיר את הדברים על עצמי יותר טוב מה שעשית, ואם מזה ומזה אנשים ילמדו איך לא להתנהג, אז היום עשינו עוד. ויפה שאתה באמת מאפשר לי גם להמשיך לדבר את הפופוליזם שלי. מה זה המקום שלך? זה לא המקום שלי, אני יודע. עכשיו תקשיבו חבר'ה. אני, על פי בקשת המנחה, צריך להבין 2-3 דוגמאות, אני לא רוצה לתת ספיץ'. אתמול קראתי בעיתון, נדמה לי זה ישראל היום, או ישראל אתמול או ישראל מחר, שהכתב הפוליטי בועז ביסמוט של ישראל היום מונה על ידי ראש ממשלת ישראל להיות פרויקטור שלו לגירוש מסתננים. רגע? פליטים, כתב לענייני חוץ. חבר'ה, אתם תגידו לי איפה אני קראתי את זה? לא, רק מתקן. לא, רק אל תגיד מי הבעלים של בישראל היום כתבו מסתננים. עכשיו, מה שקורה זה, חבר'ה, זו דוגמה קלאסית, אתה נותן שירותים תקשורתיים לממשל, או למי שעומד בראש הממשל, ואתה מקבל אחר כך מינוי פוליטי בתשלום יפה. זה מקרה קלאסי. דבר שני, יום אחד באמצע שידור מערכת החדשות, אני חושב שזו הייתה ליאת רגב שקריינה שמה, הגיע התפקיד של המטאורולוג. ופתאום היא אומרת, סליחה, אני צריכה לקטוע את המטאורולוגית, ומופיעה קימל יפית. והיא אומרת, נקודה לטובת שרה נתניהו. מה העניין שמיטה לתשמיש שמיטה? מה הפרסומאית הזו רלוונטית למטאורולוגיה, ומה היא רלוונטית למחלקת החדשות, ומה... זה ערוץ אחד אגב. שהוא ערוץ ממלכתי ציבורי, לא מסחרי קפיטליסטי. ומה עניין שרה נתניהו לג' יפית?
כי ג' יפית חברה של שרה נתניהו, ולכן ג' יפית באה בשידור של המטאורולוגיה ומזג האוויר לספר כמה שרה נתניהו נחמדה, עובדת בתור פסיכולוגית לילדים ובחורה נחמדה. עכשיו, אלה הם אנקדוטות שמסבירות למה כל העניין שלנו מתואב. הוא מתואב בגלל היעדר הענווה. אני בעוונותיי יצא לי להכיר את הדור הקודם, כי תמיד הזקנים אומרים, זה היה אחרת. והם היו סגפניים אפילו. הם היו אנשים ענבים. אני לא אומר שלא השחיתויות ולא הפרוטקציה ולא הפתקים. דב, שתוק, דב, אל תפסיקי המשמיץ מפאי. היו פתקים והיה פנקס אדום והיו פה ושם פרוטקציות. אבל... ואבונסים. ומה? אבונס. אתה זוכר את האבונסים? עכשיו, ספר לי אחר כך. עכשיו, היו שחיתויות, אני לא אומר שמקום המדינה ישבו רק צדיקים שם בסדום. ישבו גם אנשים שהיו להם כל מיני שיקולים, פרוטקציות ולכלוכים. אבל הם הסמיקו מבושה. ואם תפסו מישהו על איזה עבירה, הוא ירה בעצמו. נראו פרשת עופר ולוינסון. היום הם יורים בשופטים. הם צוחקים מכיוון שבאיזשהו מקום ברור להם שהמערכת משמנת את כל הדברים, הם לא משמנים, לא מספיקים בכלל. הם עומדים במקפצה, ותסליחו לביטוי, עושים לנו מלמעלה, מכיוון שהם מחרבנים על כל נורמה. עכשיו, זה מה שמפריע לי. מפריע לי שבאיזשהו מקום לדין ולדיין. יש אנשים שמגיע להם עונש ומקבלים פרס. ויש אנשים שמגיע להם פרס ומקבלים עונש. זה המטאפורה של הברית מילה. עכשיו, אני לא אומר שהכל רקוב ומושחת במדינה, חלילה לי. אבל מי שישמע למשל בבוקר את כל ישראל, את גל ב', קרן אויבך, כמו עורר, כל הזמן הכל רע. אני יושבת, נהיה לי כבר צהוב באוזניים מלשמוע את האישה הזאת. אין דבר אחד טוב במדינה המחורבנת הזו. אחרי עולה הבכיין הצדקן, שררתי קוראים לו הכלכלן, לא קוראים לו. עודד שחר, בוכה בטהרנות. חבר'ה, יש המון דברים מחורבנים במדינה הזאת. אבל סך הכל, עם כל הפרקים שיש במדינה, ועם כל הלוביסטים, ועם כל הקשר בין דנקנר לבנק הפועלים, יש המון דברים יפים במדינה, ובואו ננסה באיזשהו מקום להסתכל גם באופטימיות, גם לחלקים היפים שיש במדינה. יש גם דב נחמיאס, אפרופו דברים מפוארים במדינה. יהודה, אני לא יודע איך תצליח להתעלות על זה. נעשה במטאפורות. לא הייתי יכול לפרוש עכשיו, הייתי פורש. פורש בסין. אני רוצה להתחיל עם... קודם כל הייתי גם עורך של... סליחה, הייתי עורך של מעריב, הכלכלי, בתקופה של נוחי דנקנר. זה אולי פרט שכדאי לציין. אני אתחיל בסיפור קטן שקשור למקף. אתם יודעים מי זה המקף? המקף בין ההון לשלטון. יום אחד אני במעריב, אני לא בטוח שאתה זוכר, אחד הלקוחות שלו... תזכיר לי, אני זוכר. אוקיי, בני שטייניץ. הוא הפסיד הרבה מאוד כסף כנראה. היום אתה יכול להגיד באמת אם הוא הפסיד או לא. איפה? בשוק המטח, המטבע, בטורקיה וכו'. לא, זה... ניסו להראות שהוא הפסיד גם בלירה הטורקית, שם הוא לא הפסיד, אבל אל תדאג, הוא הפסיד במקומות אחרים. טוב, עכשיו אתה אומר את זה. לא, אני אמרתי את זה. אז הוא הוציא מכתב לכל מערכות העיתונים, אוי ואבוי אם אתם תפרסמו בכלל, אם הוא הפסיד משהו, לא הפסיד משהו, לירה טורקית, לירה לא טורקית. אז זו דוגמה קטנה לעבודה היעילה של המקף. אני רוצה לומר שהון שלטון עיתון... אני רק אגיד לך, זה עוד יותר מתורכב ממה שאתה חושב. כי זה לא שמוציאים מכתבים, כי מכתבים אפשר הרי להוציא גם היום. זה היה עובד בדרך אחרת. מה זה נקרא עובד בדרך אחרת? אם בני שטייניץ רוצה לעצור על עצמו פרסום, הוא לא צריך לשלוח אליך מכתב. הוא מדבר עם הבעל הבית של העיתון, עם נוחי דנקנר, ואז נוחי דנקנר אומר לו, תשמע, יהיה לי יותר קל לעצור את הפרסום, אתה מכיר את יהודה, נכון? אז תשלחו מכתב חריף ליהודה. אני כבר אדבר עם העורך דין של העיתון, כי יהודה, איך שהוא מקבל מכתב חריף, הוא שולח את זה לעורך דין של העיתון.
ואני יודע לדבר עם העורך דין של העיתון, הוא כבר יעצור את הפרסום. זה הקשר המושחת בין הון שלטון עיתון. השיטה של המקף, אני מבין שאתה לא נעלב משום מה שאומרים לך כרגע. אני לא נעלב כי אני חושב שאם אנשים אחרים לא יעלבו מהשותפות שלהם בדבר הזה, תהיה פה מדינה... הייתה להגיש תביעות מחוץ לארץ. אוקיי? מחוץ לארץ שמגישים תביעה נגד עיתון, נגד אתר אינטרנט, זה הרבה יותר מסובך להתגונן, וזאת אחת הבעיות, הרבה גם יותר יקר. הפעם האחרונה שנתבעתי בחוץ זה היה על ידי אברהם שפירא, ז"ל, בחברה בלונדון. אבל רציתי לחזור לעניין של הפאנל, וזה הסיסמה הון שלטון עיתון. חוץ מזה שזאת סיסמה שמתחרזת יפה, אני לא חושב שאם נפרק אותה יש מאחוריה הרבה. אפשר באותה מידה היה לקחת הון שלטון עיתון, תחרות האירוויזיון בשדרות הגעתון. זה גם היה מידה. מה שאני רוצה לומר... רגע, בוא נתעכב רגע על ההצהרה הזאת. מה זאת אומרת אין בו דבר? מה זה הרי בו? אני רוצה להזכיר שהתחלת ולומר הייתי עורך כלכלי נוחי דנקנר של מעריב. למה נוחי דנקנר קנה את מעריב אם לא כדי לייצר לעצמו כוח מול הפוליטיקאים? שזה היה הפסדי לפתור לעצמו את הבעיות הכלכליות. רגע, אני כאן... אתה רוצה, חבל שלא הזמנתם אותו לפאנל, אני בטוח שהוא היה מגיע ובשמחה. היום הוא יגיע לכל מקום שנקרא. נכון. אגב, זה היום, השבוע קרו באופן סמלי שתי תופעות שאולי מסמנות את התהליך שכל החברה והמדינה עברה. התופעה הראשונה זה באמת שנוחי דנקנר איבד את IDB, והיום, ממש ברגעים אלה, בית המשפט יחליט מה פסק דינו של דני דנקנר, בן הדוד שלו, בנוגע לעבירות שנעשו בבנק הפועלים. והשבוע פורסם גם דוח העוני. עכשיו, דוח העוני פורסם בלא פחות משלוש גרסאות. גרסת ה-OECD, גרסת דוח העוני האלטרנטיבי וגרסת דוח העוני של הביטוח הלאומי. אני לא זוכר שכל כך הרבה התעסקו בעוני עד לפני 5-10 שנים. אבל אני רוצה, שאלת אותי מה זה הון שלטון, נניח. הון, מה זה הון? מה זה הון? הון זה הון של טייקון? הון זה הון של סטב ורטהיימר, הון זה הון של חברת טבע. הרי שלי יחימוביץ' אמרה לפני חודש בכנס התקשורת שגם טבע לוקה בטייקוניזציה. למה היא לוקה בטייקוניזציה? כי היא לוקחת אשראי מהבנקים כדי לקנות. אז זה באמת הבעיה של הון שלטון עיתון. אפשר גם לשאול מה זה טייקון. אני לא נופל מהכיסא לנוכח המחוות כלפי סטב ורטהיימר למשל. נכון, הוא עשה דברים, אבל סטב ורטהיימר ידע יפה מאוד לנצל את הטבות המס שהמדינה העניקה לו, והוא גם ידע לערער על שומות המס, כך שבסופו של דבר צריך לקחת את הדברים בפרופורציות, ואני חושב שמדברים גם כל כך הרבה על טייקונים, צריך לדעת גם מה זה טייקון. אבל... ההגדרה לגבי טייקון ששמעתי עד עכשיו, זה אחד שלוקח ערך, יונק ערך, ובמקום לתת ערך. זאת לפחות ההגדרה המקובלת. אני לא מקבל את ההגדרה הזאת, כי יש הרבה מאוד יונקי ערך שהם לא טייקונים, ויש הרבה מאוד נוטי ערך שנפלו להגדרה של טייקונים. אני במעריב חייב לספר, אני התחלתי ב-92 ועברתי, נקרא לזה 4 מולים. אני יכול לומר לגבי עופר נמרודי, שהוא היה הבעלים של הכשרת היישוב, שהוא היה המול הכי נאור, הכי ליברלי, הכי פתוח, ובעצם נתן לעבוד. לאחר מכן ביקרו אותנו גם שלדון מלנסון, שבדק לקנות את האפשרות לקנות את העיתון, לן מדוודניק, אני לא יודע אם אתם יודעים, הוא קנה בסופו של דבר מנוחי דנקנר את כלל תעשיות. היה תקופה מסוימת שאחרי עופר שהעיתון נמכר שכחתי את שמו, הוא היה באפיזודה קצרה. זקי רכיב, נכון, תודה. ובסופו של דבר נכנס נוחי דנקנר. עכשיו, כשנוחי דנקנר נכנס לעיתון, אני כבר הייתי העורך הכלכלי, והוא בישר לי. לן מדוודניק. שהוא בישר לי שהוא הולך לקנות את העיתון, שוב, אני מספר חוויות אישיות, אם אתה רוצה תעצור אותי. לא. אז אני די, לומר שלא שמחתי זה לשון המעטה, כי מראש הבנתי לאיזה שדה מוקשים אני בתור עורך כלכלי עלול להיכנס, ולאן הוא מכניס אותי, כי IDB זה המשק. איך אתה תכתוב
נגד הסלולר, אם כחלון עושה רפורמה בסלולר, איך אתה תכתוב נגד כלל ביטוח כשהאוצר רוצה לשנות את דמי הניהול בקופות הגמל, איך תכתוב נגד שופרסל כשיש את המחאה החברתית שמדברים על מחאת הקוטג' וכדומה. בדיעבד התברר שצדקתי כמובן, אבל זה לא חוכמה. אני אישית בשלב מסוים החלטתי לעזוב את תפקיד העורך הכלכלי מסיבות דומות, ונעשיתי הפרשן, וכרגע אני מסתכל, אני חייב לומר גם שכשנוחי דנקנר קנה את העיתון, כולם חשבו שהנה יש עוד הזדמנות להעסיק 2,200 עובדים. בסך הכל ראו איזה בחיוב ואמרו, רגע, בואו נראה מה הוא הביא. רגע, בנקודה הזאת אני רוצה להתעכב, כי רציתי לשאול אותך רגע שפה, רציתי לשאול, אתה יודע, החלק, הון שלטון עיתון, אנחנו כולנו יודעים לדבר על ההון, ועל שלטון זה קל מאוד לדבר. עיתון זה תמיד החלק שאנחנו לא מדברים עליו, והסיבה היא שאנשים שצריכים לדבר על הדברים האלה, מפחדים פחד מוות. אנחנו כולנו עיתונאים, אנחנו מפחדים על ההישרדות הכלכלית שלנו, בדרך כלל תקשורת נמצאת בידי טייקונים, והשאלה היא, אם לצורך ההישרדות שלנו כעיתונאים, לצורך ההישרדות של עיתונאים לא מכרו את נשמתם לשטן ששמו נוחי דנקנר, או שמו משהו אחר, או שמו נוני מוזס, או נקרא לזה איך שנרצה, בסופו של דבר, אם אנחנו לא משרתי אדוננו פה, ברמה כלשהי. ואתה יודע, בגלל שאתה הרמת לנו להנחתה פה, בסופו של דבר הרי המוסף הכלכלי של, מוסף העסקים של מעריב, לא סיקר את IDB כידוע בצורה הוגנת, בצורה נקייה, בצורה לא משוחדת. בוא נזכיר שמי שסיקר, אז הפסיקו לפרסם שם, חרם הפרסומות, שה-IDB עשה על הארץ ודה-מרקר. יש גם, סליחה שאני מתפרץ, יש גם טרנד חדש, עיתונאים עכשיו עוברים לפוליטיקה. שמעתי על זה. כן, אבל לא, זה טרנד מעניין, זה טרנד מאוד מעניין שיש מאחוריו לדעתי משמעויות עמוקות. אשר, תזכיר לי מי הבעלים של עיתון הארץ חוץ משוקן. דומונט ו? האוליגרך הידוע. אוקיי, ליאוניד נבזלין, אחד מבעלי הארץ. מה שאני רוצה להגיד, וזאת לא התשובה שלי, זה שאנחנו סיקרנו את IDB כמו שהארץ מסקרת נבזלין. אוקיי? אז בהחלט יש בעיה. אבל השאלה לא הייתה על מעריב ספציפית, זה היה על המעמד שלנו כעיתונאים. כעיתונאים יש בעיה לעיתונאי לסקר את הבעלים שלו, אין בכלל שאלה. כאילו אתה נכנס פה למלכודת שמה שלא תכתוב, זה לא יצא טוב. אתה תכתוב טוב, אתה מתחנף. אתה תכתוב נגד, יגידו שאתה רוצה להיות יותר צדיק מהאפיפיור. אני אומר לך שאני כעורך הכלכלי של העיתון, הכנסתי א' את הרובריקה בתחתית כל ידיעה שמעריב נמנה על קבוצת IDB, זה מבחינת הגילוי הנאות. דבר שני, בגדול לא סיקרנו את קבוצת IDB. אי אפשר היה לעשות תחקיר על סלקום, אי אפשר היה לעשות תחקיר על כלל ביטוח, אפשר היה לכתוב ידיעות ניטרליות, וזה בהחלט בעיה. אוקיי. אני כמהה, התחממתי. יש לי שתי תגובות קצרות, ואז הייתי רוצה להניח פה ברשותכם כאן בחלל הנעים והחם הזה איזושהי פצצה קטנה. חברים, אנחנו ננסה לפרק אותה ביחד. אבל קטנה, כי אנחנו גם... קטנה. קודם כל, יש לי שלוש תגובות. א', יריב בן אליעזר, אני עדיין חייבת לך עבודת סמינריון לפני 18 שנה. ובגלל זה לא סיימתי את התואר שלי, סתם פשוט. שלמי קצת קפיצים.